אנחנו עושים את העבודה השחורה, וזהו, ויש לנו פה היום אחלה פאנל של מרצים. גם אני אעלה וספר לכם קצת מה התחדש בפורום, ואתן לכם לבחור, נעשה הרצאה אינטראקטיבית, תוכלו לבחור או לשמוע על ההיסטוריה שלי, איך אני התחלתי, או לשמוע על מולטי. בוא נשמע פה כמה אנשים פה כבר השקיעו, כמה גמדים. אוקיי, ענקים, השקיעו. אוקיי, יזמים. קרים, איתן, אה? טוב, יפה מאוד, וזהו, אני אספר לכם קצת, אתם יודעים, אני אספר לכם קצת עליי. אני הגעתי לארה״ב לפני 9 שנים, אבל מאז שאני זוכר את עצמי בערך אני חובב נדל"ן, אני בתחום המחשוב, יש לי 3 תארים במחשבים, אבל במקביל, בגיל 13 בערך, אני אוסף כתבות של נדל"ן, יש לי עדיין אצל אמא שלי מין קלסר כזה של השפעת הרכבת, ראשון, הנכס הראשון שקניתי, עשיתי קורס נדל"ן במכללת קשפלו שכבר לא קיימת. מישהו מכיר פה קשפלו? כן? חיים לוי, כן, כל הגדולים, מיכאלי, כל אלה עשו לי נדל"ן מניב וזה, היה תחרות משכנתאות, זכיתי מקום ראשון, קיבלתי קורס נדל"ן חו"ל, שאז היה רק רומניה. כאילו, ארצות הברית עוד לא כל כך היה בתמונה, דיברתי איתך לפני 13 שנה בערך, ואז תוך כדי הקורס, בערך שיעור שלישי, אז עשינו ניתוח אזורים, ואז אני תפסתי, היה רמלה, תפסתי את בת ים, שבת ים זה עוד לא היה מה שזה היום, והתחלתי במשך 30 שנה, כל יום, ואני טיפוס מאוד יסודי, אני איש מחשבים, גם מה שאני עושה עכשיו בקונטיקט, אותו דבר, פשוט קצת יותר משוכלל. אקסל של 100 דירות, ואני זוכר, פגשתי עכשיו חבר שבאתי פה לישראל, ופתאום הוא רואה את הכנס וכל זה, אומר, וואי, ליאור, אז אתה באת אליי כל יום, אחרי העבודה, הוא גר בתל אביב על הנמל, כל יום מהרצליה פיתוח, נסעתי לבת ים, 3-4 דירות כל יום, הכל באקסל והכל לפי כיווני אוויר, אופציה של חלוקת דירה, אז היה איזה קטע של אחייני שהוא אישר את זה, כי הוא נדלניסט בעצמו, אז הוא נתן לחלק, והכל זה הראה לי בירוק ואדום, אם העסקה הולכת או לא, תזרים, ובסוף ניתחתי את כל האזורים בבת ים, הכרתי את כל המתווכים, הצלבתי מידע, והגעתי בסוף לאזור שאני רציתי להשקיע בו, ומצאתי איזה זוג, אתם יודעים, כמו שיודעים, למצוא מוכר לחוץ, אז היה באמת זוג שהאישה הייתה בחודש 9 להיריון, קנו כבר דירה בבת ים, ותבינו את המחירים, לפני 13 שנה הייתה שם דירה ב-450,000 שקל, שזה די מדהים שכל האקסל שלי עכשיו הייתי קונה את כולו. כאילו, כולו זה היה 400, 450, 500 אלף שקל, יואו, מה זה, זה. לא, אבל היה לי מאוד חשוב, כאילו, הדירה הזאת הייתה קו שני לים, וראו חריץ של ים, כאילו, זה. אז איך שיווקתי אותה? דבר ראשון בשביל להביא, עשיתי משהו שעכשיו כולנו עושים, מביאים אינספקשן, אבל בארץ לא, לא, אני לא יודע, היום קיים אינספקשן, אתם מביאים אינספקשן. קיים ברמה נמוכה. כן, ויש בדק בית, אז לא השתנה שום דבר, 10 שנים. הדבר היחיד שהשתנה זה מדלן, אני יודע שזה כמו זילו כזה. לא, בדק בית זה כאילו אינספקשן. אבל 10 שנים שאני לא פה? כן. אבל צופים שעתיים לוקחים אלפי שקלים. כן. בקיצור, מצאתי איזה פנסיונר, מהנדס, שילמתי לו 500 שקל מזומן, בא איתי, הוציא לי דוח, העמודים כזה, אתם יודעים, זה בניין ישן כזה, העמודים התפרקו, היה איזה חור בתקרה, הורדתי אותם מ-450,000 ל-400. גם היו לחוצים וזה. ואז איך שיווקתי את הדירה הזאת? במקום נגיד המחיר שוק אחרי שנה שהחזקתי אותה, ב-2007, היה 550, היה 600-650, שמתי אותה במחיר יותר נמוך, 550, הלכתי לכל משרדי תיווך בלילה, דחפתי להם פתק מתחת לזה, דירה ב-550,000, כאילו מתחת למחיר שוק, שואוינג אחד. פעם אחת אפשר לראות, וכתבתי דירה שרואים ים. כאילו רואים ככה, אתה מסתכל, יש שם איזה בית אבות כזה, אתה מסתכל, אתה רואה קצת ים, דירה רואים ים. הבאתי 40 איש במכה לדירה. אי אפשר לזוז, כאילו דירת 3 חדרים, אי אפשר לזוז. ואז גם מה שהיה, אני לא יודע איך זה היום, אבל היה שמה שראיתי, ש...
כל הכונסי נכסים, בסוף הדירות נמכרות יותר גבוה בכונס נכסים, כולם הולכים לכונס נכסים, למצוא דילים. ראיתי שבסוף זה נמכר שם יותר, כי יושבים לך אנשים בחדר, ועוברים אחד-אחד, וקופץ המחיר 5-5-5-5-5, בסוף זה יוצא יותר גבוה. אז אני אמרתי, נראה לי אני ראשון בארץ שמחר דירה רגילה בתור כונס נכסים. אז מצאתי איזה עורך דין, במקום 1% הוא לקח לי 3%, ואני אמרתי לו, אני רוצה למכור כמו כונס נכסים. הבאתי את כל ה-40 איש האלה, תחשבו שזה נגיד כמו כל החלק הזה של הכיתה, שבאו וכולם רצו את הדירה ב-550,000, וזה 100,000 פחות ממחיר שוק, ישבו אצל העורך דין במעגל, עלה, הגיע לאיזה 700, פתאום בא איזה אחד, שם 800,000 שקל, קניתי אותה ב-400, בפחות משנה, 7 חודשים. שם 800,000 שקל, אין לי מושג למה, אבל אחר כך דיברתי איתו, מסתבר, כל מה שאתם צריכים זה קונה אחד, שלא יודע לעשות חשבון. זה כל מה שאתם צריכים. קיצור, זה בחור מבוגר, התחתן לי איזה סופר מליאני, והתפקיד שלו בחיים זה לנהל את הדירות. כאילו, יש לדירות בכל מיני, בתל אביב, בבת ים, וזה, הוא מוצא לדירות, קונה, מנהל, בדיעבד, הוא עשה עסקה לא רעה, היום הדירה שמה בטח איזה 1,300,000, 1,400,000, למרות שזה בניין ישן. ודרך אגב, גם תוך כדי התהליך, לקחתי את המרצה שלי, שבמקרה גם גר בבת ים, מרצה בקשפלו, של זה, התחלתי לעשות איתה תמ"א 38, שבקושי ידעו את המילה אז, לפני 13 שנה. הייתה לי אז חברה רוסייה, עורכת דין, תרגמה לי את המסמכים, עשינו אסיפת דיירים כזה לכל הדיירים שם שדברים רוסית. את אחימא שלי? השארתי את הבן שלי, הוא לא נתן לי ללכת. וזהו, זה הנכס הראשון שלי. אבל מה שהיה לי מאוד ברור, שאצלי היה בראש, שאם העסקה הראשונה לא מצליחה, כאילו את ה-400,000 שקל, אז אחר כך מן הסתם גלגלתי לעוד לא מעט עסקאות. אבל היה לי מאוד ברור, בגלל זה המאה עסקאות באקסל, ידעתי שאני לא יכול ליפול בעסקה הראשונה, ותבינו שבזמנו היה EMI, שמתי 40,000 שקל, כאילו שמתי 5% משהו כזה, או 10%, משהו, 10% מהדירה. זאת אומרת, עשיתי 1,000%, אני מניח, כאילו, מ-40,000, קיבלתי 400, תוך איזה 7 חודשים, עסקה לא רעה לעסקה ראשונה, תוך כדי קורס, אז ככה אני התחלתי בנדל"ן, וזהו, וקצת, אני גר בניו יורק כבר 9 שנים, הגעתי לשם בעקבות סטארט-אפ שקשור לאי-קומרס ונדל"ן, ועבדתי 3 שנים במשרד נדל"ן שמה, בהתחלה, כמו כולם, הלכתי והבאתי דילים מהשטח, למדתי איך עושים את זה, מה שאתם עושים, פליירים, לחלק פתקים, אבל הבאתי, השילוב שלי, בגלל שאני איש טכנולוגיה, אז כל מקום ש... מה שעשיתי, עשיתי גם שילוב של טכנולוגיה. למשל, הדירה בבת ים, עשיתי לי אלרטים כאלה, למרות שזה לפני 13 שנה, קיבלתי את כל הדירות באופן אוטומטי, קיבלתי כמה הצעות, למרות שעבדתי במשרד הביטחון בהייטק, קיבלתי הצעות מהמשרדי נדל"ן, כי אני מתקשר אליהם, אני אומר להם, יש לכם פה דירה בהרצל 19? אומרים לי, לא. אבל יש. הוא קיבל את זה אחריי. כאילו, קיבלתי את הדירות לפני שהם קיבלו את הדירות. אז במשרד שעבדתי בניו יורק, אז הם עשו איזושהי תחרות כזאת, בדרך כלל לידים היו מביאים 13-14 לידים בחודש, אז הבאתי את הטכנולוגיה, בניתי איזו מערכת כזאת שמפרסמת בקרגליסט באופן אוטומטי כל 3 שעות, ב-2011, שמקפיצה את הפרסום. וכל מי שפנה, אוטומטית שלחתי אותו לאתר שבניתי, שמקטלג אותו לפי מיילינג ליסטים, כמו שיש לנו מיילינג ליסט לאתר של מה שאתם רוצים, זירת הנכסים וכולי, אז 2 family, 3 family, 4 family, 1 family וכולי, איזה אזורים, קווינס, ברוקלין, ובתחרות הזאת, שהייתה, הבאתי 62 אנשים למשרד, כאילו זה היה כמו רכבת, בזכות הדבר הזה, כי הגעתי למאגר של 4,000 איש, שברגע שפרסמתי נכס, בום, שלחתי אותו. בדרך אגב, אתם יכולים לעשות את זה עכשיו בחינם. כל מי שיזם השבוע מקבל 7 נכסים בזירת הנכסים, ויש לנו אלפי אנשים, מעל 1,000 איש כרגע שרשומים לקבל עדכונים מזירת הנכסים. אז מי, אני מסתכל על היזמים ביניכם, מי שעוד לא ניצל את זה, הנכס שאתם מפרסמים בזירת הנכסים עובר לאתר, ומשם
לעדכונים של, של המיילינג ליסט, ואתם מעלים נכס ו... וכל החבר'ה פה, כמובן שהנכס יש קריטריונים, אתם ממלאים קודם טופס, אתם צריכים להביא comparison analysis של השטח, להביא את כל הנתונים של הנכס בצורה מסודרת, אנחנו לא מקבלים חרטות, כן? כאילו אין, אין אצלנו, כאילו אתם צריכים להשקיע קצת. ולמה זה יזם השבוע? זה לא לעצבן אתכם. מעבר לזה שאנחנו רוצים יזמי השבוע, כי זה התוכן של הפורום. התוכן מדהים בגלל שיש יזם שלוקח על עצמו אירוח של הפורום, מסתכל עליך עידן, הכוכב שלנו של השבוע האחרון, שמעלה פוסטים איכותיים במהלך כל השבוע, מארח את הפורום, אני ברקע, נדלנל ברקע שומר על כולם, ביבר עוזר לגמדים ולענקים, אבל היזם השבוע זה הבוסט של הפורום שאנחנו מקבלים תוכן איכותי מכולם, ובגלל זה אנחנו מביאים כל כך הרבה בונוסים ליזמי השבוע, כמו פרסום הנכסים, פרסום אירועים באתר וכו'. מאוד כאילו ממליץ לכם, זה ווין ווין לכולם. זאת אומרת, כל החבר'ה פה נהנים מהפוסטים האלה, וגם יזם השבוע נהנה, והוא יכול, אז למה יזם השבוע? ברגע שאתם רואים יזם שבמשך שבוע פרסם תוכן, דבר ראשון אתם רואים את הידע שלו, אתם רואים את האמינות שלו, אתם רואים בן אדם שעשו לו 100 לייקים, ואנשים אמרו, הצלחנו בהשקעה שלי איתך וכו', אתם מבינים שמדובר בבן אדם אמיתי, בן אדם שאפשר לסמוך עליו. מסתכל עליך לדוגמה, שעשינו איתך יזם בשטח, יזם בשטח זה עוד משהו, אתם יוצאים לשטח, זה, תפנו אלינו, נעשה איתכם וידאו מהשטח. רגע, ויש לי עוד מצגת, אני לא רוצה לתפוס לכם יותר מדי זמן. אז סיפרתי לכם קצת הרבה על עצמי, וזהו, אז בוא ניתן למישהו אחר לעלות, ניתן לכם קצת הפסקה ממני.